הגענו עכשיו לנחל גלבון תחתון, המכונה ג'לבינה. מאחוריי כאן אתם יכולים לראות את גשר הפקק, זכר לשנות ה-50, בו הזרימו את כל המים בתעלה המזרחית, הלא הוא הירדן, נחל הירדן, ופתחו את הפקק הבזלתי שחסם את המים, וכל אגם החולה היה ואינו עוד. אתם מגיעים מצומת גדות ונוסעים על כביש 918 ועוברים את גשר הפקק. אם אתם מגיעים מקיבוץ גונן, עוברים את אנטינה, וכאן בגשר אתם פונים שמאלה ונכנסים לדרך הזאתי, ואיתה אנחנו ממשיכים לכיוון צפון מזרח עד שנגיע לשטח, לתחילת הנחל ג'לבינה, הלא הוא נחל גלבון תחתון. בואו וניסע למים, לתחנת הקמח, בריכת הקצינים, ונעשה שם כיף חיים בתוך המים. קדימה. הגענו עכשיו לנחל גלבון תחתון, לחניון שלו, ואנחנו עוזבים את הרכבים ויוצאים כאן לטיול קסום עם פלגים קטנים, תחנת קמח יפה. הנה כאן הכניסה אל תוך הסבך, קצת להיזהר מהפטל, בואו ניכנס פנימה. אחד הצמחים המעניינים והירוקים, מאוד יפה ונאה, זאת הדבקה. תסתכלו מה קורה שאני שם אותו, הנה הוא נדבק ממש לחולצה כמו סקוץ', וברגע שגם נוגעים בו אנחנו מרגישים, תראו, הידיים שלי ממש נדבקות, ויש לנו פה המון דבקות לצידי הדרך. לא לקטוף יותר מדי, אבל אפשר לקחת עלה, שניים, ולנסות לראות איך שזה נדבק לנו אל החולצה. בואו נמשיך. הנה אנחנו הגענו לתחנת הקמח, תחנה מאוד מיוחדת. שימו לב למפתן, לעומת כל הקירות האלה שהם כולם עשויים בזלת, אנחנו רואים פה מפתן שמצופה באבן גיר שהיא מאוד מיוחדת למדרונות המזרחיים של רמת הגולן. כאן למעלה אנחנו רואים יד חמסה כדי שלא יהיה עין רע על המקום ושהעסק יצליח, ובתוך התחנה המבנה הזה נטוש והוא מסוכן להיכנס אליו, עלולה להיות פה מפולת, לכן אנא ייזהרו ולא להיכנס פנימה, ואם נכנסים אז ממש מעט זמן. יש פה שתי עמדות שהיו פה של אבני הרחיים, יש פה אבן רחיים ממש על ידינו שהיא שבורה, והתחנה מאוד יפה עם הקשתות שלה. אנחנו נגיע עוד מעט לתעלה שהוביל המים לתחנה עצמה. בואו ניגש רגע לדוש ולתחנה. הגענו עכשיו לתעלת ההזנה שמזינה בכוח האנרציה עם מים שנופלים בגובה. תסתכלו על האמה המפותחת הזאתי, היא מבוקעת כולה והמים נשפכים ממנה. תסתכלו על השורשים של התאנה ואיך העצים ממש אוחזים את עצמם בתוך הקירות, מראות באמת שלא רואים כל יום. נכנסנו כאן לסבך של הקנה. הקנה המצוי לא אוהב להיות בתוך המים אלא מחוץ למים, ואתם יכולים כאן לראות את הצינור שמוביל מהמעיין למעלה, בריכת הקצינים שאנחנו עולים אליו, ונותן משקה, נותן מים להשקיה לשטחים של הקיבוצים הנמצאים בעמק החולה. הגענו לבריכת הקצינים בנחל גלבון תחתון. כאן מסתיים הטיול שלנו ואנחנו חוזרים על עקבותינו בחזרה עד לגשר הפקק. שם מחכים לנו הרכבים, או אם נכנסתם פנימה ממש קרוב לירוק לתחילת הנחל, בואו נרד בחזרה מכאן. אפשר כאן לעשות כמובן הפסקה ולהתרווח לנו קצת, להתקשקש קצת בבריכה ולהשתכשך, ומכאן נרד על עקבותינו בחזרה לתחילת המסלול. להתראות.